שלום לכולם, ברוכים הבאים. נמצאים פה הרבה מאוד בעלי עניין חשובים בתחום התחבורה החכמה, מובילי חדשנות בתוך הערים, עמותות, רשויות מקומיות, יש פה אקדמיות, סטארט-אפים, חברות פרטיות, חברות טכנולוגיות, משקיעים. אז תודה שהגעתם וצהריים טובים. הזדמנות להגיד תודה לזירת התשתיות ברשות החדשנות. אז תודה רבה דוקטור אביב זאבי, שהוא בעצם ראש הזירה, משה אברהמי הסגן שלו, גדי אורנשטיין, מי שלא מכיר, אני מניחה שרובכם מכירים, ראש הענף מוביליטי ואיי-או-טי בתחום של ברשות החדשנות. יש פה נציג דניאל צוקר, תודה שהגעת ממנהלת תחליפי דלק. שמי סמדר, ולמעשה נותרה לי זכות גדולה אחרי הרבה מאוד שנים בהייטק ובמגזר הציבורי להקים עמותה שעיסוקה הוא בעצם הקמת תשתית חדשה לתחבורה חכמה שתוביל בעצם פתרונות מהפכניים במרחב הציבורי. לעמותה קוראים Israel Smart Mobility Living Lab, המייסד השני נמצא פה, איציק תורג'מן, זוכה פרס ביטחון ישראל, הקים את תוכנית עתידים, היה מנכ"ל קרן רש"י הרבה זמן, אז תודה איציק שהצטרפת. ולמעשה הוויז'ן שלנו בסופו של דבר זה ליצור סביבה חדשה שבה טכנולוגיה שיתופית ומידע מאפשרים לחיים שלנו בעיר להיות איכותיים ונוחים יותר. וכשאני מדברת בעצם על שיפור איכות החיים, כולנו מכירים את האתגרים שקיימים גם בארץ וגם בעולם. כל הנושא הזה של הגברת בטיחות, כל הנושא הזה של פקקים ששואבים לנו הרבה מאוד אנרגיה, זמן וכסף, כל הנושא הזה של נגישות, בעיקר אוכלוסיות מוחלשות, כל הסיפור של קיימות, של שיפור איכות הסביבה. המצב רק בעצם הולך ומתדרדר גם בארץ וגם בעולם. ולא בטוח שהפתרון הוא בעצם התשתית הפיזית שבדרך כלל מתעסקים בה. אני חושבת שחלק גדול מהפתרון נמצא פה בחדר הזה, הוא נמצא פה בישראל, ותכף אני אסביר למה. יש פה חלון הזדמנות בלתי רגיל. אנחנו בזמן הנכון, במקום הנכון, עם האנשים הנכונים. ולמה דווקא פה בישראל? אז קודם כל יש פה אקוסיסטם ישראלי של יזמות וחדשנות, לא צריך לספר, ישראל סטארט-אפ ניישן אטרקטיבי להרבה מאוד שחקנים זרים בחו"ל. יש פה ערים חכמות שבשלות להביא שינוי, יש פה כמו 11 נציגים של ערים שרוצים להוביל חדשנות, שרוצים להוביל שינוי, שרוצים להיות ערים חכמות ובשלים לשתף פעולה. יש פה תמיכה ממשלתית של הרשות לחדשנות, וזה לא ברור מאליו, הסמן הימני של ממשלת ישראל לכל הסיפור הזה שמלווה אותנו בתהליך. אבל זה לא מספיק. מה שחשוב פה ולא יכול להצליח בלעדיו, זה הטכנולוגיות פורצות הדרך, המתקדמות, ב-AI, בבינה מלאכותית וב-Big Data. זה בעצם המפתח. כשאנחנו אומרים בזמן הנכון, זה הזמן הנכון בעצם לפרוץ קדימה. והבאתי איזשהו ציטוט של בנק אוף אמריקה, שבעצם אומר, אין פתרונות בתחבורה, בלי טכנולוגיה, יזמות ושיתופי פעולה. וכשאני אומרת שיתופי פעולה, זה בעצם האיגוד הזה, זה אותו קונסורזיום בתחום התחבורה החכמה, שמושיב סביב השולחן בעלי עניין מכל מיני מגזרים, שיושבים ביחד, חושבים ביחד על use cases בתוך הערים ודרך ה-use cases הזה ודרך הפיילוטים בעצם מוציאים הרבה מאוד מידע שמרוכז במקום אחד. משתפים פעולה בטכנולוגיה ובמידע. וכשאני מדברת בעצם מה זה לשבת סביב השולחן, זה אקדמיה שיושבת ביחד, יש פה 10 נציגים מהאקדמיה, חברות טכנולוגיות, 135 סטארט-אפים וחברות נרשמו לאירוע הזה, יש פה 10 VC, ויש פה הרבה מאוד נציגים מהרשויות המקומיות והעמותות. יש פה נציגות מאשדוד, אסתי פילוס, שמובילה את החדשנות בעיר אשדוד. יש פה את איריס ארבל, שמובילה את החדשנות בהרצליה. יש פה את ראשון,
יש פה את חדרה, כפר סבא, ראש העין, בית שמש, תל אביב, באר שבע, רשויות ציבוריות כמו הרלב"ד, ראיתי את המשטרה קודם, משרד האנרגיה, נתיבי איילון, מרכז למיפוי ישראל, הרבה מאוד שחקנים שבעצם יושבים ביחד וחושבים על יוז קייסים, על שניים, שלושה שחקנים שמשתפים פעולה ומנסים לבחון טכנולוגיה ופתרונות במרחב הציבורי, ודרך זה בעצם, וזו המשמעות של זה, משתפים מידע ומשתפים טכנולוגיה. כשאני אומרת משתפים מידע, זה בעצם לבנות את ה-Smart Mobility Data Trust הראשון בעולם. אין קונספט כזה בשום מקום בעולם. ההתייחסות לדאטה is infrastructure. תשתיות זה לא רק תשתיות פיזיות. זה לא רק כבישים, זה לא רק חניות, זה לא רק רכבת קלה, זה לא רק רכבת תחתית. זה בעצם מידע. ההתייחסות לתשתית כבמידע, ברוב התוכניות של התחבורה, מתעסקים אך ורק בתשתיות הפיזיות, ואין שום התייחסות לסיפור הזה של המידע. וזה החידוש הגדול. ובעצם המודל הזה יושב על ה-Public-Private Partnership, PPP, זה הציבורי והפרטי, יושבים ביחד, ועל זה בונים בעצם framework, מסגרת עבודה, שיש בה ניהול, שיש בה טכנולוגיה, שהיא נותנת תשתית משפטית לכל השחקנים כדי להקל להם את כל הבירוקרטיה המיידעת שיש היום, ולא מעט יש היום, ובעצם עובדת ופועלת מתוך שלושה ערכים עיקריים. אחד זה ה-security, השני זה ה-privacy, והשלישי זה הקיימות שאי אפשר בלעדם, וכולם ביחד בעצם נותנים ערך מאוד מאוד גבוה לכל השותפים. כשאנחנו מדברים על הרגל הטכנולוגית, אז אני אספר קצת על הפלטפורמה הטכנולוגית, אנחנו בעצם יוצרים פלטפורמה דיגיטלית למידע ושיתופי פעולה, וזה המבנה של ה-Data Trust. יש הרבה מאוד שחקנים, הרבה מאוד מידע, הוא מפוזר בין כולנו, והרעיון הוא לשבת ביחד ולאסוף את המידע ולשים אותו במקום אחד, כל מיני סוגי שמידע דרך ה-POC, לבצע עליו בעצם AI ולהוציא סט תובנות שלמעשה תורם לכל המשתתפים. האוטפוט, התוצר בעצם של המערכת הזאת, נותן ערך מוסף, והוא בעצם מוביל לגיים-צ'יינג'ינג של פתרונות. אנחנו מדברים על שלושה קטלוגים עיקריים, זה התוצר שיוצא מכל הסיפור, מכל המערכת הזאת. קטלוג אחד של use cases. הרבה מאוד use cases, כמו שאמרתי, בשיתופי פעולה עצמדים, שלישיות, אני תכף אתן כמה דוגמאות, בתחום האנרגיה, בתחום החנייה, בתחום הסביבה, זה נושק להרבה מאוד תחומים. צריך להחליט באיזה תחום עושים use case. אחרי זה, בעצם יוצרים קטלוג של דאטה-סט. דאטה-סט. אוספים הרבה מאוד מידע בעצם במסגרת ה-POC, וזה יהיה התנאי של ה-POC, במרחב גיאוגרפי מוגדר. אוספים אותו במקום אחד, יכולים לאסוף אותו דרך ה-use cases, יכולים לאסוף אותו דרך המגזר הפרטי, דרך המגזר הציבורי, דרך משרדי ממשלה. מפעילים עליו בעצם AI ויוצרים קטלוג של תובנות. תובנות שהן מאוד מאוד הכרחיות כדי למצוא את הפתרונות המתאימים. הרי בסופו של דבר, כדי לקבל החלטות וליישם פתרונות, צריך קודם כל מידע ותובנות לדעת איפה לשים את הכסף, איפה לשים את הזמן ומה אנחנו רוצים להשיג. הדוגמה המובילה פה, והיא מסומנת בירוק, זה הסיפור של הסייפטי. לקחנו דוגמה רק בשביל לראות איך זה עובד. בוחנים בעצם use case בתחום הסייפטי. ויש פה לדוגמה, יש גידול מאוד מאוד גדול בפגיעה של הולכי רגל. לא יודעת אם ראיתם אתמול מבט, 50% מהנפגעים הם קשישים, שמהירות התגובה שלהם היא לא פשוטה, וההליכה שלהם היא איטית. אז אפשר להגדיר בעצם use case אחד. מנתחים use case, מגדירים מה רוצים להשיג, אוספים דאטה סביבו עם השחקנים הרלוונטיים מהמגזר הפרטי, ובעצם יוצרים אחרי זה סטים של תובנות שאפשר דרכם למצוא את הפתרונות ואת היישומים הנכונים כדי לטפל בבעיה. זה בעצם המודל. אני אתן לכם דוגמה מוצלחת שעשיתי, בסיפור של בטיחות ותחבורה ציבורית, התארגנות של 4 חברות, collaboration for good אני קוראת, כדי ליצור מפת בטיחות דינמית תחבורתית בתוך עיר.
ליצור בעצם מפה דינמית בריל טיים שמראה איפה המקומות המסוכנים של הולכי רגל, של רוכבי אופניים, של הסקוטרים, של הנהגים, ובאותו רגע גם להבין איפה זה קורה, מתי זה קורה, ואיך אפשר למנוע את זה, ואיזה תוכנית אפשר להפעיל כדי לצמצם את התאונות האלה. ארבע חברות השתתפו פה, מובילאי, איתורן, סימפלקס, אפיקים, כל אחד עם הטכנולוגיה שלה. וזו דוגמה לארבע חברות אחת. דוגמה אחת לארבע חברות ששיתפו פעולה. אתם בערך 200 איש כאן, תחשבו על זה שכל האנשים פה עושים use cases סביב נושאים שונים, איזה מנוף אדיר של מידע, של תובנות, של פתרונות אפשר להפיק מהדבר הזה. אנחנו מסתכלים, כשאנחנו מסתכלים בעצם על העתיד, קראתי לזה Smart Mobility 4.0, זה משהו ש... זה בעצם מהפכה בתחבורה החכמה. חזרתי לא מזמן בדאבוס, היה לי זכות גדולה להיות שם ולהציג את המודל, פורום הכלכלי העולמי בשוויץ, וכל הזמן דיברו שם על המהפכה התעשייתית הרביעית. כל הזמן דיברו על הטכנולוגיות, על שיתופי פעולה, על התחה של טכנולוגיות, כדי למצוא פתרונות מחוללי שינוי במרחב הציבורי for the public good. ולזה מצטרף גם המודלים החדשים של, של הערים, Smart City 4.0. ולזה מצטרף גם המודלים העסקיים החדשים, בינם לבין עצמם, שאנחנו קוראים לזה Business 4.0. ומעל הכל זה בעצם הגלובליזיישן 4.0, שהוא מביא המון המון שיתופי פעולה, גם ברמה המקומית וגם ברמה הבינלאומית. וזה מה שאנחנו עושים כאן. המטרה היא שתצטרפו אלינו, שתבואו ביחד, כמו שאביב הציג, בואו ביחד. ובעצם נבנה את הפלטפורמה הזאת. הצטרפו אלינו כבר יותר מ-10 חברות שרשומות פה, ושלושה נציגים בכירים מהם תכף יעלו וידברו ויסתכלו על הערך שזה נותן להם ולמה הם הצטרפו. תחום המוביליטי הוא מאוד מאוד רחב. הוא נושק לסביבה, הוא נושק לאנרגיה, הוא נושק לבינה מלאכותית, הוא נושק לטסטינג, והוא נושק ל-IoT ו-V2V, והרבה מאוד תחומים שהם תחומים מאוד מאוד חיים, חמים, ויש להם נחיצות במרחב הציבורי. יש טכנולוגיה, יש פתרונות, יש למרחב הציבורי. בואו נחבר ביניהם. בואו נעשה את המודל, ואת זה אפשר לעשות בעצם באמצעות הפלטפורמה שאני מציעה. No one can do this alone, וזה נכון. לא עיר ולא חברה אחת יכולה בעצם לעשות את זה לבד. רק שיתופי פעולה. אתם מוזמנים בעצם להיכנס למערכת שלנו, להירשם, להגיד מה אתם יכולים לתרום, מה הייתם רוצים בתמורה. כל הצרכים האלה והרצונות האלה בעצם יגובשו למסמך עבודה אחד, שאנחנו ננתח אותו ונמסור אותו לרשות החדשנות, וסביבו יחד בעצם ייצור תוכנית עבודה אופרטיבית, מהירה, גמישה, בלי בירוקרטיה, שרצה קדימה יחד איתכם בסיפור הזה של תחבורה חכמה. זהו, אני רוצה להודות לכם על ההקשבה, ואנחנו באמת מרגישים שאנחנו סוללים דרך גם ברמה הארצית וגם ברמה הבינלאומית. אני רוצה לקרוא לשלושה נציגים יקרים שיבואו וידברו כל אחד משהו כמו 5 דקות, גם לטכנולוגיה שלהם וגם מה הם עושים כאן בעצם ולמה הם הצטרפו לקבוצה הזאת שאנחנו עובדים די הרבה שנים. הראשון הוא יוני אלבורן, שהוא בעצם סמנכ"ל שיווק של חברת סייבר סקיוריטי ארגוס. יוני?